לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. הפעם עשיתי סקר באינסטגרם ושאלתי אתכם מה תרצו לראות פה בערוץ, או רולדה מנומרת או מוס אוריאו בומב. אז אמנם הבחירה הייתה ממש ממש צמודה, אבל אתם בחרתם מוס אוריאו בומב. אז אני רק אספר לכם שאת העוגה הזאת אני עושה המון המון שנים והיא תמיד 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 מצליחה לי. ועוד סוד קטן, אז בבייק אוף אחד אני וליאן התקבלנו לתוכנית עם המוס המושלם הזה. אני עשיתי את העוגה הזו בדוגמת בומב, שזה בעצם בקערה, שזה נראה כמו הר. אתם יכולים לעשות את זה גם ככה וגם בתבנית בקוטר 20 או 22. את התחתית של העוגה עשיתי מבראוניז, שאתם כבר מכירים את המתכון מפה מהערוץ שלי, אז אני משאירה לכם לינק בתיבת המידע. עוגת מוס אוריאו, בואו נתחיל בסרטון. בקערה נשרה 7 גרם ג'לטין ו35 מיל מים ונניח בצד ל-10 דקות. בקערה נמיס 150 גרם שוקולד לבן ו100 מיל שמנת מתוקה ונערבב לאיחוד. נמיס את הג'לטין 10 שניות במיקרו, נוסיף לשוקולד ונערבב לאיחוד. בקערה נערבב יחד 225 גרם גבינת שמנת ו2 כפות אבקת סוכר. נוסיף את תערובת השוקולד ונערבב לאיחוד. בקערת המיקסר נקציף 500 מיל שמנת מתוקה למרקם יוגורט. נוסיף את הקצפת לתערובת השוקולד והגבינה בשתי נגלות ובתנועות קיפול. נוסיף חבילת עוגיות אוריאו שבור ונערבב לאיחוד. נעביר את המוס לקערת קוטר 20 עמוקה, אפשר גם להשתמש ברינג. אני מניחה מעל המוס בראוניס שוקולד, אשאיר לכם קישור שלו בתיבת המידע ואני מעט לוחצת. נכניס למקפיא לפחות ל-6 שעות. לגלסאז' 3/4 כוס שמנת מתוקה, 3/4 כוס מים, כוס וחצי סוכר וכוס קקאו מערבבים ונותנים לתערובת לרתוח. הכנתי מראש 12 גרם ג'לטין עם 60 מיל מים, המסתי במיקרו והוספתי לתערובת. נערבב ונסנן את התערובת. ניתן לגלסאז' להתקרר ונשתמש בו שהוא חמים, אבל לא מדי. אני טובלת את קערת המוס במים חמים, מחלצת ונותנת לו כמה דקות במקפיא לפני ציפוי הגלסאז'. נניח את המוס על רשת או רינג ונצפה את העוגה. הכנתי שברי שוקולד וצבעתי באבקת זהב אכילה ואני מניחה מסביב למוס. מתיזה קצת אבקה על העוגה וטאדאם! מוס אוריאו מושחת וטעים! מיי גאד. לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטונים הבאים. ונעבור למבחן הטעימה, אבל הפעם הבאתי שופטים. יאמי יאמי יאמי.